תמר עשתה את הסרט הזה. This is a movie that Marmar made. That's why you're making it in the movie. Yeah. Yeah, that's why יאי, מרמר. אבל אני אמיק אופני ומנת מן אני אבל אין אוקיי you might do the same thing אוקיי, תמר, מה האישה הזאת עושה? דאנסינג תגידי גם בעברית, היא רוקדת היא רוקדת Is it a boy or a girl? A girl.